ראובן הוא יזם שפונה לקבלן משה לטובת התחלת עבודות בנייה. משה מנסה להסביר לראובן שחייבים לקבל אישור לפינוי פסולת והטמנה לפני כל תחילת פרויקט. אחי, מה זה כל הבלגן הזה? אל תדאג, ילובוקס הגיע להציל את המצב. ביכולתנו לתת מענה לפינוי פסולת בניין בכל כמות ובהתאמה. צוות ילובוקס עומד לרשותך עם מענה מהיר, איכותי ושירותי. ילובוקס, הפתרון המושלם לפינוי פסולת. אל תחכו, צרו איתנו קשר עכשיו. ראובן הוא יזם שפונה לקבלן משה לטובת התחלת עבודות בנייה. משה מנסה להסביר לראובן שחייבים לקבל אישור לפינוי פסולת והטמנה לפני כל תחילת פרויקט. אחי, מה זה כל הבלגן הזה? אל תדאג, ילובוקס הגיע להציל את המצב. ביכולתנו לתת מענה לפינוי פסולת בניין בכל כמות ובהתאמה. צוות ילובוקס עומד לרשותך עם מענה מהיר, איכותי ושירותי. ילובוקס, הפתרון המושלם לפינוי פסולת. אל תחכו, צרו איתנו קשר עכשיו.